אני יודע דברים קטנים, אני יודע שאתה פה בסלולרי ושאתן שם מדברות, אבל ככלל אין לי את הנתונים האלה. המטריקה היחידה שאולי אני יכול להיות בטוח לגביה זה הטמפרטורה של המושבים של הכיסאות שאתם יושבים עליהם. הם הולכים ומתחממים, אבל חוץ מזה, כלום. זה מה שקורה בכיתות, זה מה שקורה באולמות של ההרצאות. בלמידה דיגיטלית הסיפור שונה לחלוטין. אם תרצו, אולי זו הסיבה שלשמה אדקס הוקמה. כשהרווארד ו-MIT הכריזו על הקמתה ב-2 במאי 2012, זו הייתה לשון ההודעה לעיתונות. הרצון הוא להקים פלטפורמה בינלאומית, non-profit, זה ארגון ללא כוונות רווח, שיחקור איך ומתי מתבצע הקסם הזה שנקרא למידה. מתי בן אדם לומד משהו? שבעצם יאסוף ביג דאטה מ-15 מיליון לומדים שלומדים על הפלטפורמה, ויתחכה אחר הנקודה הזו. אדקס היא פרויקט מחקרי. אם תרצו, אם להיות פומפוזים, אולי זה הניסוי הגדול ביותר בתולדות האנושות על למידה. מבחינת נתונים, אנחנו מדברים על מסת לומדים גדולה מאוד. החזון הוא שבעצם כל הידע בעולם שייך ונגיש לכולם. החזון הוא שבעצם כל אחד וכל אחת יכולים ללמוד מה שהם רוצים, מאיפה שהם רוצים, בלי כל המחסומים הישנים. ללמוד בעצם כל דבר, בכל זמן, בקצב שלהם, והכל בחינם. אז בעצם אנחנו מדברים על מסת לומדים מאוד מאוד גדולה. כבר היום אנחנו למעלה מ-15 מיליון לומדים פעילים על הפלטפורמה. אם שמים בצד את אדקס וכוללים בתוכה גם פלטפורמות אחרות, כמו קורסרה, FutureLearn, Udacity, Udemy, שוואוטנג איקס, הפלטפורמה הסינית ללמידה דיגיטלית, אנחנו מדברים על מעל 78 מיליון לומדים ברחבי העולם, 170 מדינות, ונכון לחודש שעבר, מעל 9,400 קורסים. אלא שחזון מצד אחד ומציאות מהצד השני. בגלל שכמו שאתם כולכם יודעים, בסופו של דבר אנחנו דוברים את השפה, ואנחנו יודעים מה זה retention וconversion ו-engagement, אבל בסופו של דבר אתה צריך לעבוד עם לקוחות שלא כל כך יודעים את הדבר הזה. ואני חושב שזה האתגר שאנחנו נרצה לעסוק בו עכשיו. כי אנחנו בקמפוס, אנחנו מיזם ממשלתי. יושבים בתוך מטה ישראל דיגיטלית שהוקם בהחלטת ממשלה, שותפים של אדקס שיושבים בבוסטון, שהרעיון הוא שהמדינה צריכה לספק ידע והכשרות והשכלה לכל האזרחים בחינם. שזה בעצם תשתית, כמו ביוב, כמו פארקים, כמו ספסלים ציבוריים, גם את זה המדינה צריכה לספק לאזרחיה, ולכן אנחנו מיזם ממשלתי. אנחנו פועלים בכמה וכמה ערוצים, אני לא אפרט אותם עכשיו כי הם פחות העניין שלנו, רק חשוב להבין את הפער בין החזון לבין המימוש. כי המימוש הוא שכדי לפתח עשרות קורסים עם האוניברסיטאות המובילות בארץ, אנחנו עובדים עם הנשיאים והדיקנים והרקטורים, אנחנו עובדים עם המועצה להשכלה גבוהה. כדי לפתח קורסים לתלמידי תיכון, אנחנו עובדים בשיתוף פעולה עם משרד החינוך. השותפים האסטרטגיים שלנו זה המל"ג ומשרד החינוך. אנחנו בעצם עובדים עם משרדי ממשלה רבים, אנחנו עובדים עם צה"ל על הכשרות מקצועיות של עיר הבעדים, ואנחנו עובדים גם עם המרכז הארצי לבחינות והערכה, ומפתחים איתם קורס פסיכומטרי חינם שצפוי להיות מושק בסוף השנה. מה שאני מנסה להגיד פה, שבעצם השותפים האסטרטגיים שלנו לא תמיד עוברים את השפה, ולא תמיד מוכנים לקבל את הבשורה הגדולה של למידה מבוססת נתונים. אז איך בכל זאת כן עושים את זה? חשוב להבין שאנחנו מדברים פה על רמת תוצרים גבוהה מאוד. אנשים שומעים למידה דיגיטלית, קופץ להם לראש לומדה, הטלוויזיה החינוכית, האוניברסיטה הפתוחה, זה לא המקרה. זה דוגמה לקורס שפיתחנו עם הטכניון וגוגל בשיתוף פעולה. אנחנו מפתחים בעצם עשרות רבות של קורסי ליבה, קורסי מופת עם האוניברסיטאות המובילות בארץ. אבל האתגר הגדול הוא איך לייצר תוכן איכותי ברמה הפקתית גבוהה. אני באופן אישי מגיע מעולם התקשורת, עבדתי בידיעות אחרונות, בוויינט, בוואלה ובחדשות ערוץ 2. אני לא משלה את עצמי שאפשר להכיל על עולם הלמידה הדיגיטלי סטנדרטים של ברודקאסט טלוויזיוני, אבל אני כן חושב שאפשר ללמוד הרבה מאוד מהדומיין הזה, מהתעשייה הזו של הטלוויזיה. זו תעשייה שיודעת איך לספר סיפור ואיך לדלבר מידע, ואיך להנדס תשומת לב, ואיך ליצור one-on-one connection, ואיך לעבור ממוד תיאטרלי למוד קולנועי, וזה תפיסות טלוויזיוניות תקשורתיות שנטועות עמוק בתוך כל מה שאנחנו צופים, בין אם זה דוקו ובין אם זה בטלוויזיה המסחרית. ובעולם הלמידה הדיגיטלית, הדברים האלה נכנסים
קצת יותר קשה. וזה מביא אותי לאתגר הראשון שלנו, בעצם איך לשכנע את הלקוחות שזה מה שצריך לקרות. כי יש לנו בעצם יומרה לחנך את השוק. יש לנו יומרה להסיר חסמים ולהזניק את הסטנדרט. וחלק גדול מהסטייק הולדרס שלנו לא ססים להשקיע הרבה כסף בקורסים. קודם כל הם לא מבינים את הקשר שבין קריאייטיב ופרודקשן ברמה גבוהה לבין אנגייג'מנט של היוזרים. ויותר מזה, הרבה מאוד מהפרופסורים שאני יושב איתם אומרים לי, תשמע, אתה לא תלמד אותי איך ללמד, אני עושה את זה 40 שנה. אבל הם חושבים שקורס דיגיטלי זה רפליקה של קורס פרונטלי, שפשוט עושים copy-paste והדבר קורה מעצמו. אם זה העתק הדבק, אז חבל על הכסף ועל הזמן של כולנו. הרצון הוא בעצם ליצור פה תהליכי למידה מעמיקים, ברמה הפקתית גבוהה, ברמה של דיזיין פדגוגי מאוד גבוה, עם כלים אינטראקטיביים שיאפשרו ללומד לעבור תהליך משמעותי של למידה. אז יש פה פער תפיסתי, ויש פה חיסכון כספי, ויש פה גם בעומק של הדברים איזשהו איום בדיסרפשן. האמצעי שלנו הייתה ויזואליזציה של נתונים. בעצם לקחנו את הקורסים שיושבים על הפלטפורמה והפכנו אותם לפאנלים, למשפחים שכל אחד ואחד מהם מתאר את הקורס. לכם אולי זה נראה obvious הדברים האלה, לשבת עכשיו עם ראשי האוניברסיטאות ולספר להם את הקורס הסמיסטריאלי שמתואר כמשפח, זה לפעמים mind blowing. ואז דבר ראשון, נוצרת איזושהי תחרות, נוצר איזשהו בנצ'מרק. פתאום רואים את הקורס הזה ואת הקורס שלך. החלק העליון של המשפח זה כמות האנרולמנט, כמות הסטודנטים שמתחילה את הקורס. החלק התחתון זה הקומפלישן רייט, זה כמה נשארים בסופו של דבר. יש קורסים עבים, רחבים, יש קורסים צרים וארוכים, יש כאלה שבהם עקומת הנטישה גדולה מאוד, יש כאלה שפחות. אבל לא הסתפקנו בזה. בעצם יצרנו איזשהו מכוון לדירוג איכות של קורסים, על ציר הפקתי ועל ציר פדגוגי. בעצם נתנו לשופטים לדרג את הקורסים האלה לפי 10 קריטריונים שונים, פדגוגיים והפקתיים, שאני לא אעלה אתכם בהם, והנחנו את המשפחים על המטריצה הזו. ואז קרה דבר מעניין, כי ברגע שהסטייקולדרס שהתנגדו להוצאה כספית מאוד גדולה של קורסים ברמה הפקתית גבוהה, ראו את הדברים האלה, זה עשה משהו. סיפרנו להם בעצם סיפור באמצעות נתונים. נתנו לנתונים לדבר, וכשהם ראו אותם על המטריצה הזו וראו שככל שאתה משקיע יותר בדיזיין פדגוגי וברמה הפקתית, התוצאה גם של תהליכה למידה היא הרבה יותר אפקטיבית, אז זה עשה שכל. ואת הסיפור הזה שלנו אנחנו מספרים כתיאטרון נודד בין אוניברסיטאות בארץ ועם המל"ג ובפורומים נוספים. ובסיפור שלנו, אופן הלמידה הדיגיטלי הוא גם שונה מאוד מהפרונטלי. זה תיאור סטרוקטורלי של קורס רגיל שמועבר באוניברסיטה. כמו שכולכם ודאי יודעים, יש נקודת רישום אחת שבה כל התלמידים מתחילים את הקורס. יש יוניטים במהלך הקורס. בכל אחד מהם מסתיים באיזשהו בוחן, ובסופו של דבר יש לנו גם את ההישגים של התלמידים. אבל הקורס הפרונטלי הרגיל הזה עבר טרנספורמציה ופותח להיות קורס דיגיטלי, ואנחנו רואים שארבעה סטודנטים שונים לומדים אותו באופנים אחרים לחלוטין. כל אחד מהם נרשם לקורס בנקודת זמן אחרת לגמרי. כל אחד מהם עשה יוניטים שונים, לא בהכרח את כולם, לא בהכרח לפי הסדר. כל אחד עשה חלק אחר של הבחנים, והחלק המעניין הוא שלא תמיד הייתה קורלציה בין ההישגים שלהם לבין אופן הלימוד שלהם בקורס. הסיפור הזה בעצם מספר שהלומד הדיגיטלי לא מוכן להשתבלן לפי צורת חשיבה של קורס בודד. שהוא לומד שרוצה לזפזפ. אנחנו משכנעים בעצם את הפרופסורים לוותר על אנלוגיה של טיסה מנקודה A לנקודה B ולאמץ אנלוגיה של רכבת תחתית. כי מעט מאוד מהסטודנטים ימריאו איתם בתחילת הקורס והנחתו איתם בסופו ועוד ימחאו להם כפיים. ורובם יעלו בתחנה מסוימת, אחרי 3 תחנות יעברו לקו אחר, אולי יחזרו אליהם אחר כך, אולי לא, וזה בסדר גמור. זה בסדר גמור כי הלומד הדיגיטלי לא מוכן לצרוך קורסים כמו שקונים דיסקים, כמו שקונים אלבומים. הוא רוצה להרכיב את הפלייליסט שלו.
וגם את הסיפור הזה אנחנו מנסים לספר להם באמצעות נתונים, באמצעות הדמיית נתונים, וזה סיפור שמאוד מאוד קשה להם להפנים ולהבין, כי יש פה משהו שמאיים על כל הסיסטם. זה בעצם סיפור שמחפש למידה ריזומטית, למידה רשתית. זו הדמיה של קורסים שונים, גודל העיגול הוא כמספר הנרשמים לקורס, כמספר האנרולמנט, הצבעוניות היא לפי הדיסציפלינות, והמעברים הם באים לידי ביטוי בכיוון החצים ובעובי שלהם. הרעיון הוא שיש פה למידה רשתית שאנחנו מנסים להתחקות אחריה, שעיקרה של הידע, עיקר הידע נעוץ לא בהכרח במוקדים, אלא בתביעת הקשרים בין העולמות האלה. שאם עכשיו סטודנט רוצה ללמוד על פלסטיק, אז הוא לא בהכרח ייקח איזשהו קורס אחד סדיר וליניארי, אלא הוא ילמד את הפרק הזה על פלסטיק בקורס בכימיה, ואת היוניט הזה על פלסטיק בקורס בעיצוב תעשייתי, ואת הסקשן הזה על פלסטיק בקורס להגנת הסביבה, והוא בעצם ייצור את מה שאנחנו מנסים לעקוב אחריו, שבילייזם. אז אם לסכם את האתגר הראשון, הצלחנו לרתום פה שותפים שחלקם מרדנים, לשכנע לקוחות, לחנך את השוק, וכל זה באמצעות ויזואליזציה יצירתית של הנתונים. וצריך להבין איזשהו משהו עמוק, שחדשנות בשירות המדינה זה כמעט אוקסימורון. במידה מסוימת אתה מאיים על הסיסטם, אתה חותר תחת המנגנון, אתה מציב סימני שאלה מאחורי סיסטמות ארוכות שנים, ולכן יש מידה מאוד מאוד גדולה של התנגדות. ולא משנה כמה ניסינו להסביר את הדברים האלה, בשיחות, בפגישות, בהרצאות, בסופו של דבר, הכוח של הדמיית הנתונים עשה את השינוי הגדול. האתגר השני שאני אדבר עליו הוא שאפתני עוד יותר. לפעמים מפתחים קורס, והוא מונח על המדף במוזיאון כמו מוצג נוצץ, וזה הכל. וזה מספיק בשביל הפוליטיקאי לגזור קופון, אבל זה לא מייצר שום אימפקט של למידה. כדי לייצר אימפקט שמחובר למציאות, אנחנו מפצירים במרצים לפתח קורסים במתודולוגיית אג'ייל. לא תאמינו, אנחנו גם מצליחים, די בגדול. זה בעצם אומר להם, תרדו ממגדל השן ותהיו יותר customer facing. תפגשו את הלומדים שלכם בשלבים הרבה הרבה יותר מוקדמים. אז איך עשינו את זה? עוד לפני האג'ייל, פיתחנו עבורם איזשהו כלי, שבשלב מאוד מוקדם, בעת יצירת הסילבוס הדיגיטלי של הקורס, מספק להם איזושהי הדמיה סיכומית של הרכיבים השונים בקורס, של הסוגים שונים של הקומפוננטות, של הניתוח הפדגוגי של הקורס, ואולי יותר חשוב מזה, של חוויית הלומד הצפויה בקורס. זה בעצם הדמיה של הקורס פלואו מנקודת מבט של הסטודנט. ככה שעוד לפני שהם הוציאו שקל, עוד לפני שהם נכנסו לאולפן, עוד לפני שהמרצה התחיל להצטלם, הם בנו את הסילבוס הדיגיטלי והם רואים הדמיה של איך הקורס עשוי להיראות מנקודת המבט של הלומד. עד כמה יש גיוון בין הרכיבים, כל צבע שונה זה רכיב שונה, הגובה של כל עמודה זה מספר הדקות, ככה שהחוויה הסמיסטריאלית שלי נעה בין כל מיני סוגי רכיבים. וכשהם יוצאים לדרך, הפיתוח, כמו שאמרתי מקודם, הוא אג'ילי. זה בעצם לפתח יחידות רזות ולבדוק אותם על קבוצות מיקוד של סטודנטים. לפתח יחידה ולבדוק אותה. לכתוב את הטקסט, לכתוב את התסריט, לקחת קבוצת מיקוד. לצלם את זה ולבחון אותה שוב. הפיתוח של הקורסים נעשה בעצם בתהליך איטרטיבי, שאומר להם, תקבלו את ההחלטות הפדגוגיות שלכם, תקבלו את ההחלטות התוכניות שלכם, באופן שהוא מבוסס נתונים. לא לפתח עכשיו איזשהו קורס ולחכות לתחילת הסמסטר ולהגיע לאיזושהי מציאות שמתרסקת לנו בפנים שאנחנו מבינים שאין שום קשר בינו לבין האינסנטיב של הלומדים. לבדוק בשלב מאוד מוקדם מה עובד, מה לא עובד, איך אפשר לשפר את הדברים. הבנייה של הקורסים בעצם נעשית באיטרציה, עוד בתחילת התהליך הם יוצרים את סרטון הדמו, הם בעצם יוצרים איזשהו מתווה, ואחר כך לאורך התהליך יש את הסקלטון שהם מקבלים עליו ריוויו, יש את הפרוטוטייפ שהם מקבלים עליו ריוויו, יש פיילוטים, יש בטא טסטינג, כל התהליך הזה בעצם נבנה באופן איטרטיבי.
אגב, הצלחנו להכניס את המתודולוגיית אג'ייל הזו גם בקולות קוראים שאנחנו מפרסמים יחד עם המועצה להשכלה גבוהה, ככה שכל המוסדות שמפתחים דרכנו מפתחים בשיטה הזו, וגם במכרז מרכזי שאנחנו כותבים של משרד האוצר שאנחנו כותבים בימים האלה. המתקדמים שבהם אגב עושים תהליך של A-B טסטינג בזמן הקורסים. זו דוגמה לקורס בפיזיקה שלכל אורך הקורס תרגילים לחצי מהלומדים הוצגו יחד עם דיאגרמה בתחילת התרגיל, ולחצי האחר של התלמידים ללא הדיאגרמה, כדי לבדוק עד כמה יש לה השפעה, אם בכלל, על תהליכי הלמידה ועל ההבנה של החומר. אנחנו מגיעים לאתגר השלישי, שהוא כבר מגיע לשלב ההוראה. איך לפתח הוראה מבוססת נתונים? אז כמו שאמרתי בתחילת ההרצאה, יש לנו המון המון מידע בריל טיים. אלא שיש גם הצפה של מידע. ומה אנחנו עושים כדי לא להציף אותם בכל בסיסי הנתונים האלה שהמערכת אוספת. אז באופן שאולי לא יפתיע אתכם, יש להם דשבורד מאוד ידידותי, מאוד נוח, שמאפשר להם לראות בזמן אמת מה קורה עם הלומדים שלהם. הם יכולים לראות מאיפה הם מגיעים ברחבי הארץ או ברחבי העולם, ויש לזה השפעות על אופן הלמידה עצמו. אם אני עכשיו מרצה שרואה ש-2,000 סטודנטים שלי מגיעים מאוסטרליה, ואני משבץ אופיס אוור סינכרונים, כלומר סשנים שאני מעביר אותם פנים אל פנים בלייב במהלך הקורס, אני אעשה אותם לפי שעון אוסטרליה. אני הרבה יותר אדע מי הלומדים שלי ואיך אני יכול לתקשר להם את החומר בצורה הרבה יותר אפקטיבית. אני יכול לראות לכל אורך הקורס את מידת האנגייג'מנט של התלמידים, על כמה וכמה צירים, כמה, לא רואים את זה כל כך, זה החלק העליון, כמה היו אקטיביים, כמה צפו בסרטונים, כמה ניסו תרגילים, כמה השתתפו בפורומים, כמה התקשו, מי השתעמם, איפה ואיך אפשר לשפר את הלמידה באמצעות ניתוח נתונים בזמן אמת. אפשר לראות את הפילוח הגילאי, מגדרי, רמת השכלה, וכמובן גם אינסייטס שקופצים באופן אוטומטי עם נתונים מעניינים לצוותי הקורסים. יש לנו מידע מאוד מאוד גרניולרי שמתוקשר לצוותים בזמן אמת על כל אחד ואחד מהסרטונים. כל אחד ואחד מהסרטונים בקורס, ואנחנו מדברים על עשרות רבות של סרטונים, כי זה לא קורס שמצולם בהרצאות של שעה וחצי שמועלות לרשת וכלב מת לא מסוגל לצפות בהם כמו פעם. זה בעצם סרטונים קצרים של בממוצע 6 דקות כל אחד מהם. על כל אחד ואחד מהסרטונים, הצוות הקורס רואה בזמן אמת את מידת האנגייג'מנט של הצופים. אז זה למשל איזשהו סרטון של 5 דקות, שפחות או יותר 1,700 הלומדים שלמדו אותו היו פעילים באופן אחיד. אבל מדי פעם אנחנו רואים התנהגויות כאלה גם בסרטונים. וכשמרצה רואה התנהגות כזו, הוא מזהה שמשהו קרה שם. כלומר, אם אני עכשיו באיזושהי נקודה אמרתי משהו שאף אחד פה לא הבין, או שלא רלוונטי, או שקשה, אין לי שום אינדיקציה על זה. מרצה ברגע שהוא אוסף את הנתונים האלה בזמן אמת הוא רואה. ברגע שהוא רואה את הקפיצה הזו הוא מבין שמשהו קרה פה בדקה 2:40. הוא חוזר לסרטון ומסתכל מה קרה שם. בדוגמה הזו, המרצה בסך הכל אמר, תזכרו את המשפט הבא, הוא מאוד חשוב למבחן. ואז חלק גדול מהתלמידים בעצם חזרו עליו. אנחנו יכולים לעקוב אחרי דפוסים של טעויות, וזה מאוד מאוד מעניין, בגלל שכשאתה מלמד כיתה של 30 תלמידים, 50 תלמידים ו8 טעו במשהו, זה לא אומר לך כלום. אבל כשאתה מלמד קורס 5,000 תלמידים או 10,000 תלמידים וכמה מאות טעו במשהו, והם לא סתם טעו במשהו, הם טעו בדיוק את אותן טעויות, נוצר פה איזשהו פאטרן של טעות. זה מכריח אותך כצוות פיתוח קורס לחזור לשולחן הסרטוטים ולבחון מה לא עבד כמו שצריך. זו דוגמה מהקורס של הטכניון, אנחנו רואים שהתשובה הנכונה היא בכחול, התשובות השגויות הן באדום, אבל יש פה תשובה שגויה שחזרה על עצמה המון המון פעמים, וזה קלט פתוח, ככה שיש סיבה שהרבה מאוד תלמידים טעו בזה. אחד הפרויקטים המהפכניים שלנו, יחד עם משרד החינוך, זה קורסים מחליפי בגרות. כבר עכשיו, ברגעים האלה, בעשרות בתי ספר בישראל, תלמידי תיכון, לא עושים את הבגרות בהיסטוריה. אין להם את הבחינת בגרות, הם בעצם לומדים קורס דיגיטלי שיושב על הפלטפורמה שלנו לכל אורך השנה, ובנוי כערכה חלופית. הרעיון הוא להיפטר מהשיטה הישנה של
לשנן שנתיים, להקיא שעתיים, בתקווה שישנת טוב לפני בחינת הבגרות, ולשכוח את זה אחרי יומיים, וליצור איזשהם תהליכי למידה הרבה הרבה יותר משמעותיים. וזה יוצר פה מורכבות לא קטנה, בגלל ש... סליחה, שכחתי, יש גם את גוגל אנליטיקס כמובן, שאנחנו נעזרים בו. אפרופו הקורס בגרות בהיסטוריה, הפאי האמצעי של שעות השימוש, מראה שיותר ממחצית שעות הלימוד התקיימו מחוץ לזמן הלימודים. כלומר, אנחנו עוקבים פה גם אחרי הזמן שהתלמידים לומדים. ואני מזכיר לכם, מדובר בתיכוניסטים. זה מאוד מאוד לא טריוויאלי שיותר ממחצית משעות הלימוד התקיימו מחוץ לזמן הלימודים של התיכוניסטים. אז בעצם התחלתי להגיד שזה מציב לנו איזשהו אתגר, בגלל שעם כל הכבוד לנתונים ועם כל הכבוד לדשבורד הנחמד, חסר למורים כמה דברים. חסר להם זמן, חסר להם הרגל, וחסרה להם תחושת ערך. אין להם זמן כי הם עמוסים בעבודה ולא בראש סדר העדיפות שלהם. הם לא חושבים אפילו לבסס את ההוראה על נתונים, והם גם לא תמיד מכירים בערך של הדבר הזה. ופה האתגר הוא כפול. האתגר הוא בעצם ליצור איזושהי ויזואליזציה מורכבת שמבוססת על ריבוי משתנים וריבוי קשרים, שבעצם תעניק למורה, ושוב אני חוזר, המורה הוא לא מדבר את השפה שלנו, הוא לא מכיר את המונחים האלה, הוא לא רגיל לקבל החלטות על בסיס נתונים. מאפשר למורה לקבל משקפיים שבאמצעותם הוא יכול להסתכל על הביג דאטה. כי כשאנחנו מעבירים את התכנים האלה למורים, זה לא אומר להם כלום. הקורס מחליף בגרות בהיסטוריה בנוי בצורה של blended learning. במילה, זה אומר שעה אונליין, שעה אופליין, שעה אונליין, שעה אופליין. התלמידים ככה לומדים. את הידע התוכני, במקום שהמרצה, המורה יגיד אותו שנה אחרי שנה אחרי שנה אחרי שנה, מה שאנחנו מכנים יהפוך להיות צינור להעברת ידע וסופם של צינורות להחליד. התלמידים מקבלים את הידע הזה באמצעות קורס דיגיטלי, איכותי, עם אנימציות, עם סרטונים, עם כלים אינטראקטיביים. בסוף השעה הזו הם מתכנסים בכיתה, ופתאום התפקיד של המורה משתנה. פתאום במקום צינור להעברת ידע, הוא הופך להיות מנטור. הוא הופך להיות הבן אדם שמעניק להם את מיומנויות המאה ה-21. בן אדם שייצור איתם דיון, חשיבה ביקורתית, עבודה בצוותים, והלמידה הופכת להיות הרבה יותר בעלת ערך. אבל כשמסתיים הסשן באונליין, והתלמידים מתכנסים לכיתה, אם המורה מקבל את הדבר הזה, זה לא אומר לו כלום. אבל אם אנחנו יוצרים תהליך אוטומטי של דאטה מיינינג, ומזהים לבד את האנומליות, ומתקשרים לו אותם, אני משער שכמו שאתם מתקשרים ללקוחות שלכם את הדוחות, זה עושה שכל. כי פתאום זה מתרכז בקצוות, ופתאום הוא רואה על ציר התלמידים מי מתקשה, ומי דורש עכשיו יחס פרטני מתוך הכיתה שלו. ועל ציר החומר, על מה אפשר לוותר ולא צריך בכלל לחזור, כי הוא היה מאוד מובן, ומה דורש עכשיו איזושהי העמקה וחזרה עליה. זה בעצם מתרכז בקצוות ויוצר, ונותן לו תמונה שהיא הרבה יותר אפקטיבית. התהליך שאנחנו עובדים עליו עכשיו הוא ליצור אוטומטיזציה של זה. דמיינו שבסוף השעה האונליין שהתלמידים מתכנסים בכיתה, המורה לא צריך לקבל את זה בפוש נוטיפיקיישן בזמן הנכון ובמקום הנכון. הכיתה מתחלקת אוטומטית לשתי קבוצות, למתקדמים ומתקשים. והמתקדמים מקבלים עכשיו איזושהי משימת העשרה, והמתקשים יושבים עם המורה. ופתאום יש לו פנאי לשמונה תלמידים שהוא יושב עליהם איתם באופן יותר פרטני. דמיינו שכשהם מתכנסים בכיתה, המערכת מחלקת אותם אוטומטית לקבוצות קטנות, שכל אחת מורכבת מתלמידים חוזקות כאלה ותלמידים חוזקות כאלה ותלמידים חוזקות כאלה. הלמידה בכיתה בעצם מבוססת על הנתונים שהם עברו בשיעור הדיגיטלי שבדיוק הסתיים. האתגר הרביעי והאחרון שאיתו נסיים הוא אולי המורכב ביותר וגם המהפכני ביותר. כמות הדאטה שנאספת במערכת היא אינסופית והיא מכרה זהב. האפשרויות הן מדהימות. אגב, לפני חודש פרסמנו עם המועצה להשכלה גבוהה קול קורא שלראשונה מופנה לא רק למוסדות להשכלה גבוהה אלא גם לחברות פרטיות, לפיתוח קורסים ממוקדים במדעי הנתונים ומקצועות ההייטק. בעצם הרצון הוא ליצור פה ברידג'ינג בין התעשייה לבין האקדמיה, כמו שהדגמתי מקודם הקורס של הטכניון וגוגל,
בעצם לבוא לחברות ולהגיד להם, יש לכם עכשיו איזשהו צורך של פיתוח, של הכשרות מקצועיות לעובדים שלכם, בואו תחברו לאיזשהו מוסד אקדמי, תפתחו ביחד קורס ואנחנו מעלים אותו לפלטפורמה. זה בעצם האתגר בסיפור הזה, ליצור למידה מבוססת נתונים. שמעתי לפני שבועיים הרצאה של סגן הנשיא של אוניברסיטת קולומביה, שסיפר שהם פיתחו TA-AI, כלומר, עוזר הוראה מבוסס בינה מלאכותית. זה בעצם בוט שענה לשאלות הלומדים לכל אורך הקורס, לצד ארבעה עוזרי הוראה אנושיים. והתלמידים לא ידעו שזה בוט. הוא קיבל פנים והוא קיבל שם, וגם בנו מנגנוני השייה כדי שמהירות התגובה שלו לא תיראה לא סבירה. ומה שקרה זה שבסוף הסמסטר נערך סקר הערכת הוראה, ובמקום הראשון זכה הבוט. אז פה בעצם אני מסיים, כי האתגר הגדול שלנו הוא ליצור מנגנוני פרסונליזציה של תוכן. זה אתגר של שילוב אינטרדיסציפלינרי בין מדעי המוח לבין מדעי הלמידה, כי במשך שנים מחקרים פדגוגיים נשענו על תצפיות ועל דיווח של לומדים, אבל פתאום היום אנחנו יכולים לבסס אותם על נתונים. ופתאום היום אנחנו יכולים להשתמש גם במבחן FMRI עם אלקטרודות שמנטרות פעילות מוחית של לומדים ובודקות מה עובד בצורה יותר אפקטיבית. ניסוי מאוד מעניין שהתקיים על למידה אדפטיבית ב-MIT, נערך ב-2013, זה בעצם קורס אקדמי שפותח עם 5 אסטרטגיות למידה שונות, והמערכת לומדת את אופן ההתנהגות של התלמיד ומדלברת לו את הקורס האקדמי לפי המיומנויות הספציפיות שלו, לפי האופי שלו. כי למעשה אם חושבים על זה, מבנה בית הספר, כמו שאנחנו מכירים אותו היום, הומצא במהפכה התעשייתית. הוא נועד להיות פס ייצור של עובדים. והיום כבר ברור לכולם שצריך להיפטר מהתפיסה הזו של ה-one size fits all. אני חושב שהקריקטורה שמדגימה את זה בצורה הכי מוצלחת זה זו, בשביל בחירה הוגנת, כולם יידרשו להתמודד עם אותו מבחן, לטפס על עץ. זה בעצם מה שבתי הספר אומרים היום לתלמידים. כדי לשים את כולכם על אותו מבחן, על אותו בחינת בגרות, על אותה בחינת פסיכומטרי, על אותן בחינות באוניברסיטאות, אנחנו נדרוש מכולכם לטפס על עץ. אבל אנחנו שונים אחד מהשני. והילדים שלנו שונים אחד מהשני, ולכל אחד יש חוזקות שונות וצרכים שונים ושאיפות שונות, אבל כולנו לומדים את אותו דבר, וכולנו לומדים את זה בדיוק באותה דרך. אם פייסבוק ונטפליקס מתאימות את עצמן לאופן הייחודי שלנו, אין שום סיבה שבתי הספר יסרסו חשיבה יצירתית וחדשנית וביקורתית וישבלנו אותנו לאותו פס ייצור. כל מי שיש לו פה יותר מילד אחד מכיר אישית לעומק את ההבדל בין מוח למוח, בין נפש לנפש, בין חלום לחלום. אסור לדרוש מכולם לטפס על עץ, אסור לשבלן את כולם לאותה תבנית פדגוגית, וזו הסיבה שאנחנו מתיימרים לדמיין מחדש את עולם הלמידה. תודה רבה.